הקניין ה-13 של 48 קנייני תורה הוא ביישוב. אז ראיתי שלוש הסברים מה זה ביישוב, ואני רוצה לקחת את ההסברים האלה וללמוד מזה לקחים לשליחות שלי הקרבה, ואולי של כולכם גם. אז הדבר הראשון שעולה לי כשאני שומע יישוב זה כמובן יישוב הדעת של הרבי נחמן. אז הרבי נחמן היה מאוד, מאוד דחף ליישוב הדעת, הוא אמר שכל יהודי, כל עובד השם היום, בדור הזה, ובעקבות עד ממשיכה, צריך מאוד מאוד להקפיד על יישוב הדעת. מה זה יישוב הדעת? זה פשוט שלא יהיו דברים יותר מדי מטרידים, שיוכל, שדעתו תהיה מיושבת. היה פעם שהלכתי ברחוב, פתאום ראיתי את מורי ורבי הרב סבתו, והוא שחב איזה מסע גדול, והצעתי את העזרה שלי. והוא עשה איתי חסד, הוא הסכים שאני אחזיק לו את המסע, ואחד הדברים ששאלתי אותו היה איך תביא טיפ ללמוד דף יומי. זאת אומרת שזה משהו שהוא תמיד עושה, הוא תמיד מתעורר מוקדם בבוקר. למה? כי אז אין טלפונים, אין משפחה, אין דברים שצריך של לחץ. פשוט זה הזמן שאפשר ללמוד ביישוב הדעת. אז זה דבר ראשון שאני לוקח איתי, זה שלקבוע איתי עם התורה, להתעורר מוקדם וככה להספיק. דבר שני שראיתי זה בעל התפארת ישראל. הוא מסביר מה זה יישוב, זה שלא להיות בהול בדברים. זאת אומרת, אם בן אדם שואל אותי שאלה, ושאלה הלכתית או ייעוץ, לא צריך לענות ישר כדי להראות שאני יודע ומסמן וי ולהוכיח שיש לי את הידע, אלא אפשר להגיד, וזה בסדר להגיד, תן לי לחשוב על זה קצת, אני אתייעץ, אני אפתח ספרים, וזה דבר שני של ביישוב, לא להיות בהול בדברים. ודבר שלישי, שזה גם בעל תפארת ישראל מסביר, זה שתלמד על יישוב של עולם ועל דרך ארץ. כלומר, ללמוד לא רק את מה שכתוב בספרי הקודש, אלא להיות כללי, שיש חוכמה כללית, כי על ידי זה, זה יעזור ללימוד תורה. ובסוף הוא מוסיף את המשפט שאני לוקח איתי, שזה, על ידי זה הוא יהיה אהוב על הבריות, והוא יוכל ממש להתחבר. אז אני חושב שזה קניין מאוד חשוב, להתחבר לקהילה, ללמוד על העולם שלהם. אני אישית רוצה ללמוד על התרבות של אנגליה ועל כדורגל, כדי שנוכל להיות מעורב עם הבריות ולהתיישב איתם, ככה נקנה את ה... תורה, אז יהיה רצון שנזכה ללמוד, ללמד, לשמור, לעשות, ידי יישוב.